סקר שיצא השבוע מדבר על זה שהמפקדים מדברים על ירידה של 85% בקשיי גיוס מחודש, וירידה, וזה מאוד מטריד המשפט הבא, באחוזים ניכרים ביותר של ירידה בתפקוד המבצעי. אני אוהב את העם שלי, אני אעשה מה שצריך. אבל עכשיו אני מחזיק על הכתפיים שלי את המטען של המשפחה, המטען של המחיר שאשתי משלמת, שהילדים שלי משלמים, והדבר הזה לא רק פוגע במערכת הערכים שלי, הוא הופך אותי למבואס, הוא הופך אותי לפחות מבצעי. זה מאוד מטריד, כי זה אומר שהלוחמים האלה, שלא רק שהם שחוקים, הם גם פחות אפקטיביים לפי הסקר הזה. זה מה שהמפקדים שלהם אומרים, הם פחות אפקטיביים. אנחנו לקראת גל תקיפות חדש בעזה, נקווה לקראת הניצחון המוחלט, אבל בין לבין היו הרבה מאוד סבבים, חיילי המילואים חזרו הביתה ויצאו שוב למילואים ושוב חזרו, והיינו רוצים היום לדבר גם על ההשפעה של המילואים, על הבית, על הזוגיות, על המשפחה, על החברה הישראלית, ובאופן כללי מה קורה לנו כחברה כשאנחנו כל הזמן מגויסים או לנוף. בשביל זה הבאנו את נעמה אנסבכר. שלום. היי. היי, אז את עובדת הרבה עם זוגות, וגם בעצמך חווית שירות מילואים ארוך של בעלך, יאיר, שהיה פה כבר מספר פעמים. מה את רואה? וואו. אני חושבת שבמלחמה הזאת, אולי בשונה מאחרות, יש סוגים שונים של קבוצות שחוו אותה עם אתגרים שונים. תיקח את המשפחות חטופים, זו קבוצה אחת, תיקח את המפונים, זו קבוצה אחרת וכולי. כל קבוצה יש לה מאפיינים אחרים, קשיים אחרים, ואחת הקבוצות שחטפה וחוטפת לא מעט היא משפחות המילואים. אני פוגשת אותם פחות או יותר מדצמבר שעבר, דצמבר 23, בשני כובעים. כובע אחד זה בקליניקה, בטיפול שלהם, וכובע שני זה בהרצאות, בכל מיני מסגרות, גם לנשות אנשי מילואים וגם לזוגות עצמם. ושם אתה יכול לראות ציר מאוד מעניין של אתגרים מסוגים שונים, שנראו בהתחלה בצורה אחרת, קיבלו פנים שונות, והיום אנחנו בנקודה שבעיניי אם לא נתעורר, גם ברמת המיקרו וגם ברמת המקרו, אנחנו הולכים לשלם, אנחנו כבר משלמים, אנחנו גם נשלם מחירים כבדים יותר ויותר. לכן... איך התופעות האלה לראות מה קורה בעצם מצד המילואימניק ומצד האישה? אז בואו ניקח זוג ממוצע, נקרא להם... רבקה וחיים. יאללה, נלך על זה. אז בואו נבין רגע מה הפריזמה שלו, מה הפריזמה שלה, מה קרה לכל אחד מהם. בואו נתחיל דווקא עם רבקה. רבקה ב7 באוקטובר התעוררה, וכנראה או ב7 או ב8, היא מרגע זה, באופן מאוד לא צפוי, נשארה לבד. מהרגע הזה, היא צריכה להתמודד עם מציאות, שעד עכשיו פעלה על תבניות מסוימות, כמו כולנו, אתה מכיר, אתה נשוי, אתה יודע איך זה עובד. לכל זוג יש את התבניות שלו, איך הוא עובד, מי אחראי על מה. חוזה. נכון, נגיע למושג חוזה, שהוא מושג סופר קריטי לעניין שלנו, אבל עוד לפני חוזה. אתה בונה, במודע או לא במודע, תבניות של תפקידים בתוך הניסויים שלך. יש מי שמוציא את הזבל, יש מי שיוצא את הספונג'ה, יש מי שמשכיב, יש מי שאני לא יודעת, מקלח. אבל זה לא רק תפקידים כאלה, הם תפקידים טכניים. בכל זוגיות יש תפקידים סמויים יותר. מי מתחיל את המריבות? מי זה שתמיד צודק? obviously אנחנו. מי זה שמבקש סליחה? מי זה שיוזם אינטימיות? מי זה שנמנע? יש המון המון תפקידים, כמו שאמרתי, מודעים ולא, שאנחנו מחזיקים בתוכם. רבקה, באבחה של רגע, נשארה לבד. התפקידים כולם השתנו, והיא עכשיו צריכה להתמודד עם סנריו ועם חיים שהיא עד עכשיו לא פגשה. בשונה אגב מנשות אנשי קבע לדוגמה, שצריך להריץ אותם על הבחירה שהם עשו, אבל הם בחרו בה. הם נבנו אליה, הם התרגלו לאט לאט אליה. רבקה התעוררה ב6:30 בבוקר, או ב8 או ב10, ונכנסה לתוך מציאות שאין לה ברירה אלא להסתגל אליה. תוסיף לזה עוד מימד סופר משמעותי, אני לא יודעת איפה אתה היית בשבועות הראשונים של המלחמה. בשום מקום. אוקיי, אז העורף, במיוחד העורף הנשי, היה עסוק בחוויית הישרדות קיומית. אני יכולה להגיד לך, לא מעט נשים בסביבה שלי וגם פחות, שהחוויה הייתה איפה אני מחביאה את הסכין, או איפה אני מחביאה את האקדח, ועל איך אני אמורה להגן על הילדים שלי, מאיזה זווית, איפה לשמור אותם, איפה להחביא אותם אם יקרה משהו. זה כבר לא היה משהו פחד תיאורטי, שנראה לי שכל ישראלי מחזיק, אלא זה היה חוויה אותנטית, קיומית, ממשית. מה אני עושה? מה אני עושה? בלי בעלי שמגן עליי, כשהנאצים מגיעים.
כן, אני אמא שלי תמיד מספרת שכילדה היה לה מחבוא קבוע מהנאצים, זאת אומרת, היא ילידת, בת של ניצולת שואה, והחוויה הייתה איפה מתחבאים מהנאצים. פה, אמנם כולנו גדלנו על איפה מתחבאים ממחבלים, אבל זה לא היה פחד ממשי, הוא היה תיאורטי. פה אתה מדבר על כמה ימים ראשונים, כמה שבועות ראשונים, שהפחד היה ממשי, שהסכין ליטרלי היה מתחת לכרית. זה לא היה תיאורטי. אז רבקה שלנו, רבקה כהן, נקרא לה כשם ממוצע, צריכה לא רק להתמודד עם משימות ותפקידים שהיא לא נסעה על הגב שלה לפני, היא מתמודדת במקביל עם פחד קיומי על הילדים שלה, פחד קיומי על עצמה, פחד קיומי על בן הזוג שלה, שבאותו זמן נלחם, who knows where. בתמרון, לא בתמרון. היא אפילו תמיד יודעת איפה הוא. ובמקביל, נשברים מסביבה המון דברים. תחשוב על השבועות האלה, זה השבועות שבהם, בדיוק אתמול ראיתי את הפרק השני של המזח, ואתה רואה שם, בטח מכיר, ואתה רואה שם כמו כל סרט מלחמה ישראלי, כן. למלחמה אין תכלית, כולם מתים ורע מאוד. נכון, עכשיו אני באופן טבעי, הזווית הרגשית תופסת אותי יותר, ואתה רואה שם את העורף, מחכה במשך ימים, לפעמים גם יותר לבשורות. אני זוכרת את אבא שלי שנלחם, והוא אמר, לא ידענו שבועות מה קורה. זה לא היה המצב. אתה קיבלת את הכל בלייב, דרך הסטורי, דרך הוואטסאפים. שמועות, כן. אי אפשר היה לברוח מזה. הייתה כאן חוויה של פחד קיומי. אז בהתחלת המלחמה, זה הסטטוס של רבקה. לאט לאט, היא התחילה להבין איך לתפקד. לא הייתה ברירה. מה גם שבזמן הזה, היא עוד הייתה מוקפת בקהילה, בעירייה, באיזשהם מעגלי עיתוף. איך אפשר לעזור לך? אני אכין ארוחת ערב, אני אקח את הילדים, מעגלי העיתוף, לא בכל המקומות, אבל בהרבה מהם, היו מאוד משמעותיים. לא היית לבד. כך, פחות או יותר, חודש וחצי, חודשיים פנימה לתוך המלחמה, היא הולכת ונעשית לבד. אז בהתחלה זה היה הלוויות, כל המילים האלה העוצמתיות, והסרטונים, אני לא יודעת עם כמה אתה בפייסבוק, אבל לפחות בפיד שלי, קפצו אין ספור סרטוני החזרה הביתה של החיילים. עם המוזיקה המרגשת. כמו סרטונים של האמריקאים שחוזרים. נכון. שמפתיעים את הילד בגן. בדיוק. דאדי. וזה היה מדהים, וזה באמת היה מדהים. והשירים שנלווים, אגב, מה שאותי נורא הטריד, אני בטוחה שכגבר זה לא מאוד הטריד אותך, אבל אותי נורא הטריד בסרטונים האלה, איך הבית של כולם מסודר. תמיד. פיקס, כן. פשוט זה היה נורא מטריד כמי שמנסה לשמור על בית סביר. בכל אופן, זה היה רומנטי, וזה היה מרגש, והיא חיכתה לו. והכל נורא כזה קסום, כמו שאנחנו מדמיינים את הגבר שחוזר מאובק מהקרבות. אממה? אבל אז רגע, בוא נמשיך לדמיין. התחיל להשתנות. הוא חוזר מאובק מהקרבות, ואז הוא רוצה לאכול. ואז הוא הולך להתקלח, אבל הוא זרק את כל הבגדים שלו, הוא השאיר אותם במקלחת, את כל הבגדים המאובקים, והיא כל כך ניסה לשמור על שפיות, ולשמור שהבית יהיה עוד איכשהו מתפקד, ופתאום הוא בא, ומי אתה? שבעצם מפריע פה להרמוניה הלא קיימת שניסינו לעשות. שנאבקתי לעשות. עכשיו בהתחלה זה עוד עבד טוב. היא הסתדרה עם הגרביים הסריחות. היא הסתדרה כי הוא החייל שחזר וההירואיות הזאת. ואני חייבת להגיד ששניהם, נכון שאנחנו מדברים פה על זוג ממוצע, אבל אפשר היה לזכור ולראות שזו תופעה רחבה, שניהם ניסו בשלב הזה לרצות. בקטע טוב. זאת אומרת, היא אומרת, וואי, איזה מסכן, הוא כזה גיבור, הוא כזה זה. אני אעשה את כל מה שאני יכולה, ואני גם יכיל את הגרביים המסריחות, ועוד כמה דברים שאולי לא בא לי עליהם כרגע. גם הוא מצידו אומר לעצמו, וואי, איזה מסכנה היא, והיא שמרה על הילדים, והיא נאבקה לשרוד, גם אני אעשה דברים שלא באים לי בטוב כרגע. אבל זה דצמבר, פחות או יותר 23. כך עוד קצת קדימה. עכשיו הוא יוצא לאפטרים, אוקיי? מדי פעם בצורה לא צפויה. עכשיו זה פחות רומנטי. הרבה פחות רומנטי. קודם כל היא הרבה יותר לבד. מעגלי התמיכה, באופן מאוד טבעי, הלכו והתצמצמו. כמה אפשר לתמוך? כמה קהילה יכולה לתמוך ערב. גם לוודא מה קורה. רגע, עכשיו הוא במילואים או עכשיו לא במילואים? עכשיו זה, כאילו כבר אי אפשר לעקוב. זה לא שכולם במילואים כל ה-300,000, ופתאום, הוא חזר לחודש, הוא חזר חודשיים, צריך לתמוך אם הוא חזר לחודשיים. גם אגיד לך שהתחיל סולם פנימי של רגע, הוא עושה מעבטאז', הוא בעזה, רגע, אבל הוא שומר, הוא עושה קו, הוא בחמר קדמית. האם הוא בכלל בהגמר, פתאום התחיל איזה גם דירוג פנימי כזה סמוי, מי מסכן יותר. והמציאות זזה.
היא כבר לא, א', היא לא עטופה. רבקה שלנו כבר לא עטופה יותר. 2, היא נאבקת כבר כמה חודשים לייצר שפיות ונורמליות אצלה ואצל הילדים שלה. כשאנחנו מדברים עכשיו על ילדים שאצל לא מעט מהם נסיגות רגשיות, נסיגות פיזיולוגיות, כלומר חוזרים... הרטבה. כן, פחדים, שינה מקוטעת בלילה, התפרצויות זעם של ילדים, אנחנו מדברים התפרצויות אלימות של ילדים, אנחנו מדברים על כל מיני זירות. היא ב10 אצבעותיה עושה את כל מה שהיא יכולה כדי לשמור על שפיות. מגיע, איך קראנו לו? חיים? יעקב? חיים, כן, חיים. אוקיי. אחרי חודשים של עבודה, אני מציג לכם את על המשמעות פלוס. שנים אני מרגיש שיש עומק שלא מגיע לפודקאסט הרגיל. איך הרעיונות נגיד של מקיאוולי עוזרים לנו להבין את המדיניות הישראלית, איך אריסטו רלוונטי לחדשות הערב. בעל המשמעות פלוס נעשה משהו מיוחד. שיעור שבועי בזום, כל יום שלישי, שעה של צלילה עמוקה לרעיונות שעיצבו את עולמנו. לא הרצאה, דיאלוג אמיתי ביני לבינכם. זה לא סתם מנוי. אנחנו בונים כלי תקשורת חדש, לא ממומן על ידי בעלי הון, רק אמת ורעיונות. אתם תהיו שותפים אמיתיים, תשפיעו על הנושאים, תשאלו מרואיינים, תקבלו תכנים בלעדיים. לרגע להשקה, החודש הראשון ב-49 שקלים. בואו נבנה יחד קהילה שחושבת ומשפיעה. הקישור בתיאור מחכה לכם בשיעור הראשון. בואו ניצור יחד משמעות. מגיע חיים שלנו, באמת גיבור. ליטר, לא משנה מה הוא עשה. הוא באמת גיבור. אדם שבחר לעשות את מה שצריך לעשות. מגיע הביתה. קודם כל, הוא חוזר לבית שהוא לא בהכרח מזהה את החוקים החדשים שלו. חוקים חדשים יכולים להיות, פתאום היא מזמינה פיצה פעמיים בשבוע. מה? אבל זה לא מה שאנחנו סיכמנו בינינו בעבר. פתאום הוא חוזר לבית שבו היא לא מתאמצת, היא לא נאבקת להעיר את המתבגר שלהם בשבת בבוקר לתפילה. כי היא לא יכולה להיאבק בכל הזירות. היא חייבת לבחור, כן? היא חייבת לבחור איפה היא מוותרת. דרך אגב, יכול להיות גם שהוא תמיד נלחם את המלחמות, והיא הייתה... והוא לא פה. הוא לא פה. והוא מגיע, וחיים שלנו, ואומר, מה הולך פה? עכשיו שוב, אנחנו מתארים כמובן לא מציאות שקורית בכל אחד מהבתים, ולא באותה עצימות, אבל יש כאן תופעות רחבות. הוא מגיע לבית שא', החוקיות בו לא ברורה לו, התפקיד שלו, בתוך המציאות הביתית, לא ברור לו כרגע. כמובן צריך לציין שהוא מסטול, הוא עייף, הוא גמור, אבל הוא מנסה לחזור להיות האבא שהוא היה. הוא מנסה להיות הבן זוג שהוא היה, ולא תמיד הוא מגלה שבזירה הביתית החדשה יש לו מקום. לפעמים הוא שמע משפט שחזר על עצמו אצל הרבה נשים. אני חייבת להגיד שאנחנו מדברים פה, החיים ורבקה שלנו, אנחנו מדברים על זוג שבממוצע חי סבבה אחד עם השני. אנחנו לא מדברים פה, חשוב למסגר את השיחה שלנו. זה לא הזוג הזה שהיה עם בעיות לפני, היה כבר בעשרת טיפולים לפני, ואז הגיע למלחמה ופרקה את מה שעוד נשאר. אנחנו מדברים על זוג ממוצע, שהזוגיות שלו בסדר גמור, אפילו טובה, יש להם עליות, ירידות כמו לכולנו, אבל הם מוחזקים טוב, הם אוהבים אחד את השני, הם מכבדים אחד את השני, הם בנו חוזה, הם בנו, תכף אנחנו נגיע למושג הזה. כן, זה חוזה מילולי שממש זה. חשוב אולי עכשיו נשים את המושג הזה על השולחן. חוזה הוא בעצם מחסן הציפיות המאוד מאוד רחב, עמוק וחלקו לא מודע, שיש לנו בתוך כל מערכת ערכים, בכל מערכת יחסים שאנחנו מחזיקים בחיים שלנו. עם הילדים, עם ההורים, עם הבן זוג, אפילו עם עצמך. אוקיי? כל קשר שיש לך עם מישהו, היא נשען על החוזה במרכאות של הציפיות שיש לך ממנו, מהצד השני, מעצמך, וגם מהקשר, מה אמור לקרות בדבר, במרחב הזה שיש בינינו. ומגיע 7 באוקטובר, ולוקח חוזה שנבנה במשך 5, 10, 20 שנה של נישואים, ובאבחה של רגע, מחזיר אותו, או מעביר אותו, למגרש לא מוכר. לפעמים הוא גם מנתץ את החוזה, הוא לא רק סודק אותו. פתאום התפקידים שדיברנו עליהם קודם לא רלוונטיים יותר. ההשפעה שלנו על הקשר ועל הבית השתנו. ההיכרות שלי בכלל עם עצמי, רבקה שלנו היא לא אותה רבקה מה-6 לאוקטובר. גם חיים הוא לא אותו אדם. הם זזו. בלי קשר לזוגיות שלהם, הם זזו, הם עברו דברים, הם נאלצו לעבור דברים, חיים ראה דברים. אגב, בואו נדבר על חיים. החשיפה למדיה הייתה כזו שלא רק חיים ראה דברים כי הוא היה בשדה הקרב. אנחנו מדברים על זירה שבה כולנו, ברצוננו
או לא ברצוננו, היינו חשופים, אגב, לא רק למראות קשים. אני אישית לא ראיתי מראות קשים, הספיקו לי המילים, הספיק לי הכאב, אני אומרת לך את זה עדיין, כאילו, הכאב הספיק לי, בשביל לזוז, ובשביל לעבור שינוי בתוכי. אז רבקה שלנו, או נעמה, או אורי, או נועם, או אורית, לא משנה מי, היא לא אותה אורית, היא לא אותה רבקה. וגם חיים עבר דברים, חווה קצב אחר, אנחנו לא דיברנו על חיים, אנחנו עוד שרנו אותו רגע בצד, אבל רבקה היא לא אותו אדם. היא מנסה להחזיק את מה שיש, הוא מגיע, ועכשיו, במרכאות או לא במרכאות, הוא מפריע לה. הסיבה שאני אומרת לא במרכאות, כי זה משפטים שנשים אמרו, אתה מפריע לי, אני כבר מעדיפה שלא תחזור. אני מעדיפה שתישאר, יש לך 24 שעות, עזוב בחייאת, לך לאמא שלך. תישאר, אל תבוא ותאפך לי את הניסיון להשאיר את המעט יציבות שאני מנסה לבנות כאן ומשלמת מחיר כבד עבורה. בואו נזכור רגע שתפקידים שדיברנו עליהם קודם, זה לא רק שינוי בתפקידים. פתאום חזרנו, כל אחד מאיתנו, לתפקידים המאוד קדמונים שהיו לנו. זה לא משנה אם אני עצמאית ואישה כזה של המאה ה-21, פתאום, חמודה, תחזרי להיות זאתי שאחראית על הבית. זה לא משנה מה התקדמת בחיים או עשית שינוי, זה כרגע מה שאנחנו צריכים ממך. החברה והמשפחה, זה מה שהיא צריכה. והוא, שיכול להיות אדם רגיש ועסק בטיפול, לא משנה כרגע מה הפרופיל שלו, פתאום מחזיק את החנית ומגן על הבית. חזרנו לתפקידים שנכון שעוד אנחנו קצת מכירים מפעם, אנחנו הרי אנחנו שייכים לדור הביניים, אנחנו עוד קצת מכירים מההורים שלנו, את האמא בבית והאבא יוצא, אבל אנחנו ברובנו כבר לא חיים ככה. רובנו חיים בתוך מציאות, בנינו מציאות, שבה היא גם בבית, אבל היא גם בחוץ. הוא גם בחוץ, אבל הוא גם בבית. ופתאום מגיע 7 באוקטובר ואומר, את חוזרת להיות בבית. רוצה, לא רוצה, מתאים לך, לא מתאים, זה לא רלוונטי, ואתה, לא משנה איך הנפש שלך בנויה, אתה עכשיו לוקח את החנית. כלומר, שניהם זזים. ואז כשהוא חוזר, במרכאות כמובן, הוא מפריע. הוא מבלגן את פירורי יציבות שהיא הצליחה ליצור. פה אנחנו עדיין מדברים על מרץ, אפריל, 24, אנחנו עוד יחסית בהתחלה. כך עוד כמה חודשים קדימה, אנחנו עדיין ברבקה. הוא כשהוא חוזר עכשיו, קודם כל הוא חוזר בין סבבים, אוקיי? כלומר, יש פה עניין. גם כשהוא חוזר לא לאפטר, אז הוא חוזר על טיימר. הוא חוזר על טיימר, לא ידוע לפעמים. הגיוסים האחרונים הוכיחו את זה מאוד מאוד טוב. ומילא שהיה לנו קשה, אומר הזוג הממוצע, אבל נגיד שעכשיו בוא נחזור, נהיה אזרחים מחדש, נבנה מחדש את הדברים, אין לו את הפריבילגיה לעשות את זה לסוג הזה. כי מחכה לו, באופן מודע או לא מודע, הסבב הבא. אז איך בונים מערכת מחדש, כשהשבירה שלה, יש לה כבר תאריך יעד. השבירה החדשה מחכה לי בסיבוב. איך בונים משהו חדש? עכשיו תוסיף ותתקדם בחודשים קדימה, ואתה תגלה תופעות שלא היו בהתחלה. תופעות של התפרצויות כעס וזעם וגם כוחנות מצד חלק מהגברים שחזרו, ואני אומרת את זה מתוך אמפתיה עמוקה אליהם. אין פה אף פרסונה שאנחנו יכולים להגיד, טוב, הוא אדם כוחני, גם ככה, הוא אדם אלים. זה לא הסיפור. זה אנשים שהם לא היו אלימים ולא היו כוחניים. משהו קרה במלחמה. אז אנחנו חוזרים לרבקה שלנו, היא לא רק מתמודדת עם זה, תפקידים, עם אחוזי, עם תתתתם, היא עכשיו גם מתמודדת עם גבר, עם אבא, שמביא לבית אלמנטים שהם לא רק מערערים את היציבות, הם מערערים את המערכת ערכים ששניהם בנו לאורך כל השנים. של שיח מכבד ושל נועם בבית ושל שיח רגוע גם כלפי הילדים ושליטה עצמית ותתתתתתתם. פתאום, רגע, מי אתה? אני לא מזהה אותך. מי אתה? ואם אתה מביא כל כך הרבה קושי, אני אוהבת אותך, אבל אם אתה מביא כל כך הרבה קושי, אני לא מסוגלת יותר להתמודד עם זה. או שתתפוס את עצמך בידיים, או שתחפש פתרון. אני לא יכולה יותר להתמודד עם זה. אני קורעת תחת זה שאיבדתי כל כך הרבה דברים. אני כמובן לא דיברנו על זה שרותי שלנו, כמו עוד נשים וגברים בתוך המציאות שלנו, איבדו אנשים.
אני במהלך המלחמה, ואני לא יוצא דופן, איבדתי בן דוד, איבדתי חבר לעבודה, איבדתי בעל של חברה, איבדתי מטופל ב7 לאוקטובר, ועוד ועוד אנשים. אני לא יוצא דופן בשום קנה מידה. אנחנו איבדנו אנשים, כולנו איבדנו בקנה מידה כזה או אחר אנשים. איבדנו גם, אותה רבקה שלנו, גם איבדה משהו מהמקצועיות שלה, מהעולם המקצועי שלה. אם היא עצמאית, העסק שלה סטטיסטית הצטמק עד נעלם. אם היא שכירה, בהתחלה התייחסו אליה כגיבורת על, כלוויה, הביאו לה המון צ'ופרים, פיצות הביתה, לאט לאט, גם בזירה המקצועית היא נשארה לבד. את לא יכולה יותר לקחת ימי מחלה, את לא יכולה לקחת יותר ימי חופש. ההבנה, האמפתיה, מצד המערכת המקצועית, העסקית או הציבורית אפילו, הולכת ומתמעטת. אז עם מה נשארת, רבקה? עם מה את נשארת? זה רבקה. נעבור לחיים? אוקיי. חיים, בחור טוב, בחור מאוד טוב. עשה את מה שהוא צריך לא רק ב7 באוקטובר, אלא ממשיך ועושה בדיוק את מה שהוא צריך. ומשלם מחירים עצומים. בכל מיני היבטים, בכל מיני כיוונים. הוא משלם מחיר, בוא נתחיל דווקא, אני לא רוצה לקרוא לזה פחות או לא פחות, אבל הוא משלם מחירים מקצועיים. הסטטיסטיקות לגבי פיטורים, עקיפים, כל מיני כאלה, מאוד גדולים, כמובן בעלי עסקים, אין בכלל מה לדבר. הוא משלם כהשלכה מזה גם מחירים כלכליים. הרי רבקה וחיים, חוץ מכל מה שדיברנו עכשיו, הם גם, המצב הכלכלי שלהם, חלק מהבתים, תלוי איפה, הולך ונעשה פחות טוב. שלא נדבר שעד שסמוטריץ' שינה את הסעיפים שם, הם גם היו צריכים להחזיר כסף לביטוח לאומי, על כל מיני מענקי מילואים. אז הזוג הזה שילם גם שם, חיים שלנו משלם את הזירה המקצועית שלו, הוא משלם מחיר גם כי הוא עצמו לא אותו אדם. הוא לא אותו אדם מכל מיני דברים, הוא לא אותו אדם כי מערכת הערכים שלו זזה. מערכת הערכים, מערכת האמונות שלנו, זה נשמע משהו כזה נחמד, כזה גבוה, אבל האמת שמערכת הערכים שלנו היא אחד היסודות הכי משמעותיים של האדם כאדם. איפה הוא השתנה? הוא רואה דברים, הוא הבין דברים. אגב, לא רק בהקשר של ימין ושמאל. לא, מה... הוא התחתן סתם תני דוגמה קונקרטית, אולי אפילו שפגשת בקליניקה. קודם כל בהקשר כמובן של המציאות הביטחונית שאנחנו נמצאים בה. אבל זה משפיע על זוגיות. כי הוא לא אותו אדם. הוא מביא לתוך הבית. עכשיו, עוד לפני שהוא מביא לתוך הבית, הוא עצמו לא מתנהל באותה צורה. הוא לא מאמין באותם דברים שהוא האמין לפני. בכל מיני זירות. יכול להיות שזה בזירה, נקרא לזה הדתית, אני לא מתה על המילה הזאת, אבל נקרא לזה רגע אמונית, אולי זו מילה יותר טובה. יכול להיות שהוא זז לכיוון של איפה היה אלוהים? כאילו, אני ראיתי את מה שראיתי, איפה היית? ויכול להיות שהוא זז לזירה הפוכה. מה שהיה פה זה נס. ומה שהיה פה זה השגחה. ואני ראיתי דברים שהם השגחה, אז דווקא תזוזה לשם. עוד תזוזות חוזרות ונשנות לשני הכיוונים, גם זה קורה. הוא זז, סטטיסטית הוא יכול לזוז פוליטית. הוא גם זז ביחס למערכת האמונות שלו כאדם. אני יכולה להגיד לך על עצמי, שאמנם אני תמיד הייתי בימין, אבל הגישה שלי היא הומניסטית. והילדים שלנו מאוד בטבעיות אומרים שלום לכל אדם ברחוב. ואני תמיד עודדתי את זה. אני יודעת שיש סיכונים, וזה תמיד הייתי בעד להסביר פנים ולהגיד שלום. מאוד אהבתי את המקום הזה אצלם. ואני אומרת, ולא פשוט לי להגיד את זה לעצמי, שכשהילדים שלי עכשיו אומרים שלום לפועל ערבי שבונה עד הבית שלנו, מתכווץ לי הלב. אני לא רוצה להגיד להם, אל תגידו שלום, כי זה עושה לי יותר מדי, אבל התפיסה שלי השתנתה. וכאדם, מערכת המוסריות שלי זזה. איך זה פשוט משפיע על הזוגיות? אני באה נעמה אחרת לתוך הזוגיות הזאת. שוב, מכל מיני צורות. אני מאמינה בדבר, קח את הסיפור, שוב, אני אקרא לו האמוני, או דתי, רוחני. אם אני עכשיו מאמינה יותר או מאמינה פחות, יש לזה גם השלכות התנהגותיות. ביהדות, מערכת האמונות ומערכת ההלכות לא תמיד באות ביחד, אבל הרבה פעמים באות ביחד. אז אולי אני אתלבש אחרת? אולי אני אאמין אחרת? אולי אני אקפיד יותר או פחות על דברים? אז בוא ניקח באופן, אני מאוד ממציאה סנריו, אבל אם עכשיו אני פחות מאמין, אני לא רוצה לשמור שבת. לא רוצה.
עם מה שראיתי, אני לא יכול לשמור שבת. אז רגע, שנייה, אומרת רבקה, אבל יש פה ילדים. יש פה ילדים. אנחנו בנינו בית שלם על בסיס מערכת ערכים. אתה עכשיו, ואני מבינה למה, אבל אתה עכשיו מפנה עורף. למערכת ערכים שאנחנו בנינו בית שלם על גביה. תחזור, אני רוצה שיחזור לי החיים שאני מכירה. שבו לו אותו חיים. או אם אני אצטט עכשיו את אחד אנשי המילואים שפגשתי, הוא אמר, אני מרגיש שאני חי על השבר הסורי-אפריקני. אני חי במציאות שכל הזמן בתזוזה, ואני לא יודע איפה לשים את הרגליים שלי. אני לא מזהה את עצמי, אני לא ישן. לא דיברנו על ההיבטים הפיזיולוגיים, שגם ברוך וגם רבקה נמצאים בתוכם. אכילה רגשית, קושי בשינה, הרבה, אתה מכיר את הסטטיסטיקות בטח על עלייה באחוזים של לקיחת כדורי הרגעה למיניהם, יש נסיקה פסיכית בישראל, כדורי שינה, כדורי הרגעה, כל חומרים חוקיים יותר, חוקיים פחות, כך או כך אנחנו מדברים פה על עם שעבר לזירה נפשית אחרת, לא רק רגשית, נפשית. בקיצור, טרור. מופעל עלינו טרור ואנחנו ספגנו את זה. אנחנו חיים בכאוס. לא, אני אומר, אנחנו חיים בחרדה. אנחנו חיים בחרדה, אבל זה לא רק חרדה. תראה, אנחנו כבני אדם, אחד הצרכים הכי יסודיים שלנו זה יציבות. כולנו זקוקים לה. שגרה, יציבות. שיהיה ברור לי מה קורה. נועל בוקר כזה. יפה. עכשיו, נועל בוקר, נועל ארוחת ערב, נועל השכבה של ילדים. מה הולך? נועל שעה לפני שבת, נועל... אנחנו מכירים את הנועל. אנחנו חיים על הנועל. עכשיו, כולנו זקוקים לו, אבל יש אנשים בתוכנו, והם לא מועטים, שאני קוראת להם אנשי הבסדר, אגב, אני מתוודה שאני חלק מהם, שמה הם אנשי הבסדר? לפני כמה שנים שאלתי את עצמי מה זה הביטוי הישראלי, הכל בסדר. מה המצב? הכל בסדר. מה זה אומר? ופתאום קלטתי הרי עברית היא שפה עם רבדים גאוניים. לאנשי הבסדר, מתי בסדר להם? מה זה אומר אבל? כשהכל אנחנו חיים על בסדר. בסדר. כן, פיטרסון אומר את זה הרבה, in order. יפה. כשאנחנו בסדר, אנחנו בסדר. עכשיו, מה קורה לנו במלחמה? אגב, זה לא התחיל במלחמה. הקורונה, אולי זה הנקודת גבול הכי ברורה לעשות את זה, אבל במובנים אחרים, עמוקים יותר זה התחיל לפני. אבל בוא ניקח את הקורונה. מהקורונה, אנחנו זזנו, ואנחנו חיים במציאות שיש בה כמעט אפס בהירות. אנחנו לא יודעים מה קורה מחר, אם זה שביתה של, לא שביתה כמובן, מורים חולים, ואם זה... יצא להם עכשיו צו מניעה על המחלה. ואם זה איראנים, ואם זה שריפה בכביש אחד, המציאות היא כאוטית. אגב, ביום חמישי שלפני השביעי באוקטובר, זאת אומרת, ב5 לאוקטובר, פגשתי חברה בקניון. היא פסיכולוגית, התקשקשנו ככה על עניינים זה. אמרתי לה, אני אגיד לך את האמת, אני איבדתי את היציבות, את האמונה, את האמון, שיש חופש ויש לימודים. שיש זמן שהילדים בבית וזמן שהם לא. איבדתי את זה. מה זה קורונה? עכשיו, אמרתי לה את זה ביום חמישי. אמרתי לה, תקשיבי, יום ראשון, שמחת תורה מסתיים, הילדים צריכים לחזור לבית ספר, נכון? אני לא יודעת אם הם יחזרו. אז חמאס החליט להיות בתאום עם הרעיון הזה, והם אכן לא חזרו. זה מלחמה. 5 באוקטובר, יום חמישי שלפני המלחמה. את האמון הזה, שיש סדר. עכשיו, אולי זו הייתה אשליה. אולי אף פעם לא היה סדר. אבל את האשליה קיבלה כדור בראש. ומאז היא לא התאוששה. היא לא התאוששה. אנשים שחשבו שיש להם צו ליולי-אוגוסט הקרוב, והתכוננו נפשית לזה שיש להם יולי-אוגוסט, קיבלו צו ביום חמישי, שביום ראשון הם צריכים להתגייס. זו המציאות. לי בוטלו מילואים בשבוע הבא. אז אתה על הצד הזה של הצד. לא, זה גם לא פשוט. כי אני בניתי מציאות מסוימת. פיניתי את כל הלוז, לחלוטין. השבוע אז עשיתי 8 ראיונות, דחסתי כמה שאפשר, אמרתי כדי שהצופים יהיה להם שבוע הבא, מה לצפות, שזה לא יגיד לי את המילואים. מה, יש לי פטור? אין לי פטור, אני עובד אצלכם. ואז הגיעה עוד פעם, המציאות עוד פעם. אז רגע, למה אני מאמיץ לעצמי לא גרה בהשבוע? אולי... טוב שגילית, שזו ההזדמנות שלך קצת לקחת עכשיו את ה... לא, אל תדאגי, כבר קבעתי מאז אתמול שבוטלו מילואים, להיום 5 רעיונות לשבוע הבא, בפרויקט אחר, לא בעל משמעות, לא משתדלים. זה סיפור קלאסי של אלוהים חיינו בזמן האחרון, רק הזמן האחרון נמשך יותר מדי. עכשיו, אני חוזרת רגע לחיים. טוב, זה גם הזמן האחרון של העצמאים. נכון, אבל רובנו לא מכירים את היקום הזה שקוראים לו עצמאות. זה יקום אחר. רק מי שעצמאי מבין שהוא חי ביקום אחר, עם חוקים אחרים, משכיר. אבל עזוב עכשיו עצמאי ושכיר. אפילו מחלה. סתם אתה פתאום חולה, פתאום זה נוחת עליך.
אני הייתי שבוע כאילו לא תפקדתי, לא כלום. זהו, אין מחלה, אין איזה... החיים, זה נכון שתמיד החיים הם דינמיים. לא, עצמאים זה בעיה. אבל עצמאים זה סיפור אחר לגמרי. אבל אני אומרת, גם בלי לשים תיקים גדולים אחרים על הגב, אני אומרת, בוא נדבר שנייה על האדם הממוצע פה, על השכיר הממוצע. אתה יודע מה? אפילו יכול להיות שהוא עובד מדינה. הוא הכי כאילו בנה את החיים שקוראים להם להיות בתלם. הוא לא נשוי ליאיר אנסבכר, הוא לא חי חיים שהם בבחירה, הם מבוססים על חוסר יציבות. הוא חי חיים סטנדרטיים. ומגיע תקופה מאוד ארוכה, היא לא חד פעמית, היא לא נקודתית, שהוא לא מצליח לייצר את היציבות, או לפחות את האשליה שלה. אין לו אפילו את ההזדמנות. הוא מייצר יומיים יציבות, מגיע משהו. הוא מייצר עוד 3, פוף. עכשיו, החזרה הזאת של חיים הביתה, בזה היא פוגעת. עכשיו, חיים בחור נפלא, וזה הבית שלו. והוא רוצה, הוא מתגעגע הביתה, הוא מתגעגע להיות אבא, הוא מתגעגע להיות בן זוג, הוא מתגעגע להיות אדם, פרסונה. שיהיה לו מיטה משלו. שיהיה לו מקלחת משלו. והוא מגיע לבית שהוא לא ברור לו מה החוקים שלו. וגם שהוא לא רצה. ולפעמים הוא גם לא, אני נזהרת במילה הזאת, כי הרי רותי, קראנו לה רבקה שלנו, היא אוהבת אותו. זה לא שהיא בועטת בו החוצה, אלא הוא, בלי לרצות, דורך לה, לוחץ לה, על כפתור, שלפעמים היא לא מסוגלת לעמוד בו. היא לא מסוגלת לעמוד בו. אז בפעם הבאה שמזמנים אותו, הוא כבר אומרת לו, אתה לא הולך. אני לא מסוגלת שתלך. אגב, הבנתי ממקור שני, שהצבא גייס, לא יודעת אם הוא גייס, הוא בנה תפקיד, שקוראים לו, אתה הולך, אתה מקבל תפקיד מוגדר מהצבא, ללכת ולשכנע נשות אנשי מילואים שיסכימו לסבב הבא. שזה אגב, אני לא בטוחה אם היה דבר כזה, שאיש צבא בא ומתערב, כי זה בעצם מה שהוא עושה, בדינמיקה הזוגית, באופן יזום, הוא מתערב בתוכה, כדי לתרום למאמץ המלחמתי עוד, תני עוד קצת, תני עוד. נכון, הילדים שלך, את כבר לא יודעת מה קורה איתם. נכון, את לא יודעת מה קורה איתך. חיים לא יודע מה קורה איתו, אבל אנחנו צריכים אתכם. אנחנו צריכים אתכם. טוב, אני רגע יעקב אותך מימין, כאילו אם לא נדבר על המקרו, לא על הבעיות במקרו זה, אבל באופן כללי, תמיד ידענו שאנחנו לא יכולים מבחינה משקית, מבחינה כלכלית, להחזיק צבא מילואים של נגיד חודש, חודשיים, המשק יקרוס. עכשיו אנחנו מספיק עשירים, אז יאללה, נגייס אנשים לשנה או לנוף, 1.5 שנה או לנוף, 2 או לנוף, המשק עומד בזה. עכשיו, מעולם לא ניסינו את הניסוי הזה של לקחת אנשים לקוגרה בזמן, ולהגיד, יהיה בסדר. כן, כאילו, עכשיו, כאילו מבחינת המדינה, אם זה לא על חשבונה, כאילו אם המשק לא קורס, אז הזוגות יעמדו בזה, ויכול להיות, אני סתם אומר, שאם, כאילו היה לנו את השעון זמן, נקרא לזה הכלכלי, של חודש חייבים לסיים את המלחמה, ואין עכשיו מגייסים, ומחר תמרון, ומחרתיים תמרון, ועוד חודשיים תמרון, וזה, וגם אז שיש תמרון, הם לא באמת באים להכריע, אלא באים להפעיל לחץ למען העסקה. שוב, בשביל 21 אנשים חטופים, אנחנו עכשיו נלחם במרכאות כפולות, 3 חודשים, אנחנו כאילו מפעילים לחץ, מנופים, כדי שתהיה עסקה. יש לנו את הפריבילגיה הזאת, מבחינה זוגית, משפחתית, זה, גירושין, התאבדויות, אני לא יודע, כאילו, אולי פשוט כדאי שהיה סתם כאילו מין ראש הממשלה והממשלה הייתה מבינה את מגבלות כוכב, והייתה אומרת, אוקיי, יש לנו מבחינה זוגית, חברתית, משפחתית, לא יודע מה, חודשיים לסיים את הכל מאוקטובר ועד זה. חימושים, לא משנה. יש לנו מגבלות גם שנקראות צבא המילואים. אי אפשר לגייס אותם לשנתיים. פשוט אי אפשר. מה שהמדינה כושלת בלהבין, שהסיפור של המיקרו, של חיים ורבקה, הוא לא סיפור מיקרו. היא לא מבינה את זה. וגם אם הוא רק סיפור מיקרו, זה מספיק חמור. כן, אבל זה רק אם אתה מחזיק מערכת ערכים שרואה בגירושים ובהתפרקות של בית, משהו שצריך לעצור את העולם בשבילו, ולתת לו רגע כבוד. כולם נגד גירושין. כולם רואים בזה בסה. זה לא... הטווח נע בין בסה המזבח מזיל דמעות כשהדבר הזה נשבר. יש פה רצף מאוד ארוך. התפיסה החברתית והכללית, ואני עכשיו שנייה מנתקת את המלחמה. אפילו משבר הדיור, מחריף כתוצאה מגירושים.
כי חפת שתי בתים. אני רוצה להגיד לך משהו שהוא אני סתם מחוייך. לפני המלחמה, הוא הרבה לפני המלחמה. אני, אחד העיסוקים המרכזיים שלי, זה להרצות בבתי ספר תיכוניים, דתיים ולא דתיים, בנים בנות, לי"א י"ב. ומה שאני עושה איתם, זה עבודה על מיומנויות בתוך מערכות יחסים. צרכים רגשיים, איך לריב כמו מקצוענים וכו' וכו'. עכשיו תגיד לעצמך מה הקשר. למה? כי אני מנסה לצערי ניסיתי להניע את בנט בהיותו שר חינוך, זה לא כל כך עבד לי, אבל אני מנסה להניע מהלך שאומר, אתם לא מבינים מה המחירים הלאומיים שאנחנו משלמים על גירושים, בלי שום קשר למלחמה, תכף נגיע למלחמה. אנחנו משלמים מחירים כלכליים עצומים, מיליארדים יוצאים מדי שנה על השלכות רחבות, בתי משפט, חד-הוריות, סכסוכים, נוער בסיכון, היבטים שונים ומגוונים. קשב וריכוז. אין סוף של השלכות. תראה, אפילו אם אתה לא מאמין בנישואים כערך או במשפחה כערך, גם אם אתה עכשיו שר אוצר קר, מחושב בלבד, אתה מפסיד מיליארדים כל שנה על זה שאתה לא פועל מהשורש. כמו, אתה יודע, תופעה די ידועה במקומותינו, אף אחד לא מסתכל על השורש, אף אחד לא מסתכל קדימה. אם אתה היית מסתכל על השורש שר אוצר יקר, היית מבין שבאינטרס שלך להשקיע כמה מיליונים בודדים לשנה במערכת החינוך ולהכשיר אנשים, לניהול מערכות יחסים. עכשיו תיקח את המלחמה ותבין שהסיפור פה הוא כבר לא סיפור רק של כל ההשלכות, הוספת עוד השלכה. והיא השלכה ביטחונית. סקר שיצא השבוע, עמותת חוסן ישראל, אני חושבת, נקרא, שעוזרים למשפחות מילואים, מדבר על זה שהמפקדים מדברים על ירידה של 85% בקשיי גיוס מחודש, וירידה, וזה מאוד מטריד המשפט הבא, ירידה ב-97%, אני מקווה שאני לא טועה בנתונים, אבל אחוזים ניכרים ביותר של ירידה בתפקוד המבצעי. זאת אומרת, אני, חיים כהן, נאמן לצבא, נאמן למדינה, אני אוהב את העם שלי, אני אעשה מה שצריך. אבל עכשיו אני מחזיק על הכתפיים שלי את המטען של המשפחה, המטען של המחיר שאשתי משלמת, שהילדים שלי משלמים. והדבר הזה לא רק פוגע במערכת הערכים שלי, הוא הופך אותי למבואס. הוא הופך אותי לפחות מבצעי. זה מאוד מטריד. כי זה אומר שהלוחמים האלה, שלא רק שהם שחוקים, והם עברו כל כך הרבה, הם גם פחות אפקטיביים לפי הסקר הזה. זה מה שהמפקדים שלהם אומרים. הם פחות אפקטיביים. אז הסיפור פה הוא לא סיפור של משפחת כהן. הסיפור פה הוא סיפור של מקרו. ואם אנחנו לא נתעורר עליו מספיק בזמן, אנחנו כבר אחרי הזמן, כי יש כבר עלייה באחוזי הגירושים, יש כבר עלייה מתועדת באחוזי הגירושים, אבל אנחנו צריכים להבין שעוד אנחנו עכשיו, עוד יכולים לתקוע את האצבע בסכר. זאת אומרת, אפשר עוד להציל דברים. הצבא, למיטב ידיעתי, בפעם הראשונה שהוא שם כסף על טיפולים זוגיים, שזה, אני מאוד מעריכה את זה. כן, שם איזה 1,000, נכון, 1,000 לזוג. הטווח של בין 1,500 ל-2,500 לזוג, במובנים של עולם טיפולי, זה פינץ. 3-4 פגישות אולי. זה כמעט חסר משמעות, ושוב, אני אומרת את זה עם הערכה למי שאחראי על הנושא הזה. מה שכן, טוב בזה זה שאם אתה מתחיל פגישות, אתה אולי תמשיך. כן, כשזה עולה לך 400 שקל לפגישה, ואתה גם ככה, בבעיות כלכליות בגלל שאתה מפסיד כסף על המלחמה הזאת, אתה תחשוב עוד פעם מה לעשות. ואם הילדים שלך צריכים טיפול, תשלם על הטיפול של הילדים שלך, וזה גם מוכח, גם בשעות שגרה. אנשים משקיעים בקלות רבה יותר על טיפולים שהילדים שלהם צריכים, מאשר טיפולים של עצמם. מה שאומר שהסטטיסטיקה היא כנגד הטיפולים הזוגיים. רוב הזוגות לא ימשיכו אותם. אז זה שפעם ראשונה הצבא נרתם לזה, אני באמת מאוד מעריכה את זה. אבל ביחס לגודל המשבר, זה לא מספיק. המדינה עוד לא קולטת מה היא משלמת על הדבר הזה. וחשוב להסביר שגם חיים וגם רבקה, שניהם אנשים נהדרים, הם זוג נהדר, הם אנשים טובים, אף אחד מהם הוא לא, אין לנו פה אף רשע בסיפור הזה. ואגב, לא הכנסתי פה, שים לב, לא רק שלא הכנסנו את הזוגות שגם לפני המלחמה היו, גם לא הכנסתי את הפוסט-טראומטיים, או יותר נכון להגיד טראומטיים, כי אנחנו עדיין לא בפוסט אפילו. עוד לא הכנסנו את האנשים האלה לתוך הסיפור, ויש לנו פה המון אנשים. אנחנו מדברים על מציאות כאילו סטנדרטית, וגם בתוכה, כמות המשברים שהמשפחה חובה היא עצומה.
הייתה לי לפני כמה חודשים פגישה בבית ספר של הילד שלי, משהו עם המנהל, הפגישת שילוב, לא חשוב. נכחו שם המורה והפסיכולוג והמנהל, והתחיל small talk, נו, ומה עם יאיר עכשיו, הוא מגויס, לא מגויס. ואמרתי להם, תקשיבו, אני חייבת להגיד לכם משהו. אני אמנם לא מייצגת את משפחות המילואים, אין לי שום פוזיציה כזאת, אבל אני כן פוגשת אותה מספיק בשביל להגיד לכם שהשאלה שלכם לא נכונה. אם אתם רוצים להבין מה עובר על תלמידים עכשיו, אל תשאלו מי מגויס. האם אבא שלו מגויס או לא? זאת לא השאלה הנכונה. כאילו ממנה יוצא, הוא לא מגויס, יופי, אז הם לא צריכים עזרה. אתם צריכים לשאול, האם אבא חזר? בגלל שאני אומרת לכם, צוות יקר, הבעיות קורות כשהוא חוזר. לא כשהוא נהדר. כשהוא חוזר, וקשה לו לשהות בבית, וקשה לו לחזור לחיים האזרחיים, וקשה לו לחזור להחליף חיתול, וקשה לו לחזור להכין את הארוחת ערב, וקשה לו להתנתק מהפלאפון. אז, הוא כועס, והוא מתפרץ, וגם לעתים הוא גם כוחני. גם מול הילדים, ובהקשרים אינטימיים, גם בהקשרים, אני אגיד בזהירות, שגם בהקשרים אינטימיים בין בני זוג, נכנסה כוחנות שלא הייתה אצל חלק מהזוגות. והבחור הזה שלנו, הגבר הזה שלנו, חיים הזה, צריך להבין גם שהוא, המציאות הצבאית מעבירה אותו בין יקומים. יש מושג בעולם הזוגי שנקרא רווק נשוי. בלי קשר למלחמה. מה זה הרווק הנשוי? זה האדם שנשוי 5, 10, 20 שנה. יש לו טבעת על האצבע. אבל התודעה שלו נותרה תודעה של רווק. הוא מקבל החלטות בעצמו, הוא פועל בעצמו, הוא נוסע, הוא חוזר. זה לא כל גבר? בוא נגיד שזה נמצא על רצף. אני לא צוחק. זה נמצא על רצף. בקצה יש לנו את הרווק הנשוי, מי שאגב מאוד בקצה. יש את זה יודעת, יש תופעה, אולי זה סתם תירוץ, אתה מדבר עם חבר שלך, אומר, אני שאל את אשתי, אבל מה אני שאל את אשתי? מה יש לשאול את אשתך? אני שואל אותך, האם עוד איזה חודש, אתה רוצה לאכול איתי צהריים? מה קשור? זה שעות העבודה שלך. מה זה אני אשאל את אשתי? אז הסיפור שלך רק מעיד על זה, מה קשור? שרובם, תקראו לזה, אולפו, תורבטו, אני לא יודעת, אבל רוב הגברים... אתה אומר לו, בוא תיסע איתי לסוף שבוע, לא יודע, למשחק של ריאל מדריד בזה, אני אשאל את אשתי. זה הגיוני. 4-5 ימים, הגיוני. אוקיי, אז אתה מבין, בוא ניקח אותו, החבר הזה, הדמיוני או לא דמיוני שלך, שנקרא לו נועם. המאולף, נועם הנעים. נועם הנשוי, אוקיי? נועם הנשוי, שלמד הקודים, רגיל שיש כאן צוות, אוקיי? או יש כאן מחליטה, בסדר? והוא מתנהל בתוך הקודים, תאהב אותם, לא תאהב אותם, זה כרגע הקודים של משפחת לוי שלנו, בסדר? עכשיו הוא במילואים. הרווק הנשוי שלנו, או המתורבת שלנו, שזה ההפך שלנו. נועם א', בסדר? אוקיי. או א' המאולף, נועם הנעים מאולף. אוקיי, אז זה נשמע כמו מישהו ספציפי כזה, הולך ונשמע ספציפי. לא, אין מישהו כזה. נועם א', המאולף שלנו, התרגל במשך X שנים, להיות בתוך תבנית זוגית, שיש מפקד. או שבוא נהיה אופטימיים יותר, מקבלים החלטות ביחד, נעים ביחד, אוקיי, יפה. לא שמעתי הרבה פעמים אני שאל את בעלי. לא, אולי לא מדבר עם נשים. זה כשמדברים על האם את מוכנה לשלם על העסקה, אז אתם אומרים, רגע, אני אשאל את בעלי אם זה סבבה. אבל עכשיו תקח את נועם א', בסדר? עכשיו נועם א', לא במילואים סטנדרטים שהוא מכיר מדי שנה, שבטופ שלהם זה 30 יום, עכשיו הוא 300 יום במילואים. עכשיו במילואים, הוא גם מדבר שפה אחרת, ליטרלי שפה אחרת. הטרמינולוגיה הצבאית, הגברית, היא גסה יותר, היא קצרה יותר, אוקיי? באופן טבעי, היא גברית, כמובן, obviously. והוא, גם אם אשתו ביקרה אותו על זה שהוא מתנהל כמו רווק בדרך כלל, עכשיו הוא קיבל את החופש המוחלט להיות רווק נשוי. הוא באמת רווק נשוי. זה כבר לא עמדה שהוא בחר בה. זה לא גבר שלפני 40-50 שנה. אולי, אבל זה 40-50 שנה. זה לא הגברים של היום. עכשיו נכון, להגיד המילה הגברים של היום זה לא דבר הוגן להגיד, אבל הגבר, אני לא תגיד הממוצע, הוא מבין שיש מערכת זוגית שבה הוא צריך להיות חלק, אוקיי? עכשיו הוא במילואים, הוא מדבר שפה אחרת, הוא פועל במקצב אחר, הוא פועל כמו רווק, ניתנה לו גושפנקה, שהוא גם הגיבור, זאת אומרת, הוא עושה בדיוק את מה שצריך לעשות, והוא רווק נשוי. ואז הוא חוזר למערכת הביתית, הוא התרגל מאות ימים לפעול כמו רווק, הוא קיבל אישור להיות רווק, אבל עכשיו חמוד, תוך רגע תחזור למערכת הביתית, תחזור להחליף חיתול. אבל תראי באיזה קור רוח אנחנו
כאילו מדברים עליו כמו איזה מורה לתלמיד, טוב חמוד, בוא, עכשיו, באופן אסרטיבי אתה מחליף חיתול. כאילו, אני שומע המון פעמים, אנשים שמדברות על הבן זוג שלהם, ואומרות, וואי, שלא יעז, או וואי, אני מפחד מאשתי, כאילו, אם הייתי שומע נשים שאומרות, אני מפחדת מה בעלי יגיד, היית מוטרד. הייתי מאוד מוטרד, הייתי אולי אפילו מדווח לרווחה, תקשיב, יש פה איזה בעל אלים, איזה משהו, אבל כמעט כל אישה, בימנות מקובל שהיא כאילו אומרת, וואי, שיזהר, וואי, דיר בלק, הוא יעשה דבר, כאילו, מה? אנחנו אומרות את זה, לא לאמא שלהם או משהו כזה, לגברים אחרים, לאנשים בעבודה, כאילו, אני שולטת בבית, דיר בלק, שלא יעז, מה זה שלא יעז? אני חושבת שנכנסת לזירה שבימים רגילים אני אקרא לה אמא ילד, אוקיי? זאת אומרת, זירה שבה יש לא מעט זוגות שנכנסים לעמדה היררכית בתוך הזוגיות. ואז היא תגיד לו משפט כמו, אבל אני אמרתי לך שזה יקרה. נכון שאני אמרתי? אני אמרתי והנה זה קרה. כל הפוזיציה שלי עכשיו, הטרמינולוגיה שלי, תנועת הגוף שלי הייתה אמא ילד. עכשיו אגב, צר לי, אבל יש גם אבא ילדה. גם זה קורה. גם זה קורה. אבל אני אגיד לך שבלי קשר למלחמה... שאומרים לי מדי פעם זה, אמרת לך, למי אכפת? זה החיים שלי, זה הכסף שלי, אני מוכן לשלם את המחירים, אבל אני לא מוכנה. בסדר? אוקיי, אז אתה מדבר פה. לא, בזוגיות יש בה גם אוטונומיה. אז שאלה איך מייצרים נפרדות. יש פה אוטונומיה גם. לי מותר עכשיו להפסיד כמה עשרות אלפי שקלים, אלפי שקלים. שם שלי. זה שם שלי. אוקיי, עכשיו, אני לא מתפרנס. אתה נכנס לזירה, כמו שאמרתי, שהיא הרבה יותר רחבה משאלת המלחמה. הזירה של ההבניה שעליה בנויה הזוגיות שלנו. אבל אני אגיד לך שבמלחמה זה סיבך את העניינים. למה? כי אתה יכול לטעון, ואני אגב אסכים איתך, וכל אנשי המקצוע יסכימו איתך, אז מהעולם הטיפולי, שאם הילד, כלומר עמדה היררכית בתוך זוגיות, היא דבר מוטעה. והוא רומנטיק קילר כאילו בטירוף, כי אף אחד לא רוצה מערכת יחסים כזאת באמת. אף אחד לא רוצה מסורס. גם האימא, במרכאות, האישה, לא באמת רוצה, כי גם היא מפסידה שם נקודות. יש לה רק ילדים. נכון. גם הבדיחה, אגב, הבדיחה החוזרת הזאת, יש לי 5 ילדים, לא, יש לי 6, כי גם בעלי הוא ילד. הבדיחות הקבועות שסטנדאפיסטים עושים עליהם את הקריירה, אבל אני רוצה להגיד שהמלחמה סיבכה את העניינים פה. למה? כי עכשיו אני נשארתי לבד. אין לי ברירה אלא להיות אימא. כלומר, אין לי אימא במובן הזה. אני הייתי צריכה לנהל פה את כל הזירה לבד. אגב, גם את הזירה הכלכלית, וגם את הזירה התפקודית, וגם את הזירה ההתנהגותית, וגם את הזירה הלימודית, וגם את הזירה... כל הזירות הן נשארו שלי. ואז אתה בא, ואתה רוצה חלק, ואני מבינה את זה ומכבדת את זה, אבל, רגע, חמוד, אתה עוד שנייה, שוב יוצא. אז עם מה תשאיר אותי? זאת אומרת שהסיפור של אמא ילד שבלי קשר, כמו שאתה אומר, הוא לדיון נפרד על איך זה עובד היום, ובמיוחד בעולם פוסט-מודרני ופוסט רפורמיסטי ופוסט פרוגרסיבי וכל מיני... עזוב, יש פה דיון יותר גדול על הזוגיות, אבל לענייננו, החיים שלנו, הוא התרגל וקיבל אישור לאומי להיות רווק נשוי, ואז הוא חוזר, והוא צריך פתאום לחזור להיות משהו שהוא כבר לא מזהה. הוא לא מכיר אותו. כשהלב שלו, אגב, הוא יכול להיות שהוא שוחרר, אבל הלב שלו והראש שלו הם בעזה, או בחברון, או בלבנון, או איפה שהוא היה. הראש שלו לא חזר איתו. והסיפורים הם מאוד, לא תקרא לעדויות, אבל הם מאוד ברורים. גברים שמתקשים לחזור הביתה ולתפקד. מאוד פשוט, הם יושבים עם הטלפון על הספה, מתקשים לקום בבוקר, מתקשים לחזור לעבודה. מתקשים למצוא משמעות בלהחליף חיתול, כשלפני רגע המשמעות שלי הייתה בלהציל את עם ישראל ולמצוא חטופים. מה את מדברת איתי על חיתול עכשיו? עכשיו, התודעה, הרציונליות, מבינה שהתפקיד שלי כאבא, שחזר הביתה, זה להחליף חיתול. כמובן להחליף חיתול כמטאפורה לכל התפקידים ההוריים שלנו. אבל אחלה, אבל אני לא פה. כאילו, הוא התקדם להגיד, אני עוזר לה, אוי שבוי, אמרת אתה עוזר לה? מה, זה לא החיתול גם שלך? לא, כן, אז אני אומר, מעיד על עצמי, אני עוזר לאשתי. זה לא כאילו שלי. אני עוזר, מבקשים ממני, אני בא, אני עוזר, בכיף, בשמחה, אני לא צריך שיגידו לי עכשיו יקומו עליך הרבה מנשות ישראל. שיקומו, אני לא מפחד באף אחד. לא, אני רואה שאתה לא. שיקומו, שזה, אני עוזר לה, מצד שני, אני לא מבקש תודה.
כאילו זה שאני עוזר, זה לא שאני, הנה בא מושיע, החליף חיתול, ביקשת, סבבה, אני עוזר, אבל אני יודע בוא נגיד, אני ממש לא פמיניסט, אני יודע שכאילו מבחינה נפשית, רוחנית, טבעית, ביולוגית, גם אם הייתי סופר פמיניסט והייתי ממש בחור נחמד, ולא כזה שוביניסט מגעיל, בסוף, כאילו התשומת לב, המקום שהילדים תופסים בעולם של אישה כלשהי, זה הרבה יותר מאשר גבר כלשהו. כלומר, יכול להיות גבר מחברת את עצמו, להיות כזה גבר נחמד שמכין פשטידות ומחליף חיתולים, אבל זה לא בילד אין של הבילד אין באותה מידה של, כאילו אני, סתם, ניתן דוגמה, נגיד גם אם אשתי עכשיו הייתה בחו"ל לשבועיים מהעבודה, ועכשיו פתאום יורד גשם. אז אני אומר, יואו, לא הבאתי לילדים ממעיל, אני אומר, שיתמודדו, כאילו, אז יהיה להם קצת קר, ביג דיל, כאילו, מה יקרה? אבל אשתי תרים טלפון, יואו, זה, לא הבאנו להם מעילים הבוקר. תרוץ לבית ספר. לא, אז כאילו זה לא עולה בראשי בכלל, הסוגיה של המעילים, שכן הבאנו, לא הבאנו. עכשיו יורד גשם, אני רווק נשוי, לי קר, אז אני אשים ברגע מעיל, אני לא אגיד רגע ישר לילדים וזה. תמדדו. מה הם בכיתה מקורה, מה הם צריכים כאילו, היום אנחנו בעולם כזה שיהיו חזקים. באמת שיהיו חזקים. תראה, אני חושבת שהשאלות שאתה מעלה, הם בלי קשר למלחמה. הם זהו, הם מעלות שאלות הרבה יותר גדולות על איך הזוגיות מתמודדת עם השינויים שהעולם הביא לפתחה. אגב, לא רק את השינוי הזה. לא רק השינוי של נשים יוצאות לעבודה וגברים עכשיו הפכו להיות רגישים וזה. רגע, איפה המקום של נפרדות בתוך קשר? מה המקום של מדיה? מדיה דיגיטלית, מה היא עשתה לזוגיות? זה המון המון שאלות על מה המאה ה-21 הביאה לזירה הזאת. עכשיו, כל מה שאתה אומר נכון, ועל זה תוסיף את המלחמה. תוסיף וואחד משקל, ותוסיף את הרווק הנשוי, הגיבור ישראל שלנו, באמת גיבור ישראל. לא משנה מה הוא עשה בכלל, הוא גיבור ישראל. לא, משנה מה הוא עשה. אני עשיתי מעל 400 ימים מילואים, אני לא גיבור, נשמע, כלום. אני חושבת שעצם הבחירה להיות חלק היא מעידה על האדם. אני לא מנסה להחמיא לך, לי לא מגיעות מחמאות על המילואים שעשיתי. אתה יכול לא לשאוב את המחמאות, אני מניחה אותם פה על השולחן. יש מלא גברים שמגיע להם כל הכבוד, וגם הרבה נשים שמגיע להם כל הכבוד, כן, נכון. אני מרגישה בנוח לחלק ציונים של גבורה. נשים שכאילו התגייסו, כאילו, כי אין יותר מדי נשים שהתגייסו. אבל מצד שני יש מאות אלפי נשים שהתגייסו. זאת אומרת, קשה מאוד להבין מה קרה. לא מה קרה, קשה להבין מה קרה, קשה להבין כמה קרה. כמה קרה. והמשמעות, בוא נשנייה נתכנס גם לקראת פתרונות וגם לקראת הבוטם ליין של הסיפור הזה. המשמעות היא שהזוג שלנו, חיים רבקה, אני בת 42, אז זה כבר המוח לא עובד באותה צורה, חיים ורבקה שלנו. הם אמנם קוראים להם עדיין חיים ורבקה, אבל הם לא אותו חיים ורבקה. לא רק החוזה שלהם זז, הם זזו. אני זוכרת שיחה שהייתה לי עם יאיר לפני כמה חודשים, אני ממש זוכרת איפה ישבנו ומה היה הסצנריו, והוא אמר לי, תקשיבי, אני לא בטוח שאני אחזור להיות הגבר שהייתי לפני. ואמרתי לו, גם אני לא. אני לא האישה שהייתי. אז נעים להכיר. בוא נכיר מחדש. בוא נבנה מחדש את המציאות שלנו מתוך ההבנה המפוקחת שמצריכה אומץ. שאנחנו לא אותם אנשים. אגב, זה לא בהכרח בשורה רעה, אבל אנחנו לא אותם אנשים. עכשיו אני אגיד בהערת סוגריים מאוד משמעותית, שהסיפור הזה של החוזה הוא ממש לא קשור למלחמה. כולנו עוברים סדקים ושברים בחוזה לאורך השנים שאנחנו נשואים בהם. אנחנו צומחים, גדלים, משתנים, מתפטרים, מפוטרים, מזדקנים, המראה שלנו נראה אחרת, ילדנו, אנחנו סבא וסבתא. כל השינויים האלה הם כולם מייצרים שיפטים בחוזה, כולם. סתם, ניתן דוגמה אישית מעצמי, אשתי התחתנה עם מורה ללא קביעות, ואז נהייתי מורה עם קביעות, ואז נהייתי איש תקשורת, ואז התפטרתי, והיום הדבר הזה, על המשמעות הזה, פשוט שואב אותי ברמה... זה מרכז החיים שלך. זה, מישהו אמר לי אתמול, זה, יש לך ילד ב50, אמרתי, לא, זה הילד הראשון. רק שהילדים שלך לא ישמעו את הפודקאסט הזה. הרבה לפני כולם. הם יודעים את זה, הם מרגישים את זה בעצמות שלהם, אבל הם יודעים שלאבא יש שליחות, והאמת היא, שמעתי פעם משהו מדניס פרגר, משהו מאוד יפה, שאיך אתה יודע שהצלחת כאילו בעבודה שלך, בזה, לא כסף, אלא שהילדים יגידו, אני רוצה להיות, אז הילדים,
הבן אומר, אני רוצה שיהיה לי פודקאסט אחד, אני אדבר בו על מדע ותורה וזה, אז אמרתי, אוקיי, הוא יודע שאני בשליחות. הוא יודע שאני מממש משהו גדול למען עם ישראל, ובסדר, כולם משלמים על זה מחיר, וגם הדבר הזה מביא בסוף, אבל הוא גם מביא איתו השלכות טובות. מביא איתו שליחות הביתה, מביא איתו כסף גם. כסף של המנויים. אין ספק. כן, ודאי. בגלל זה אני אומרת, הסיפור של החוזה קורה לכולנו תמיד. אין פה שום הפתעות. אלא מה? בדרך כלל... לא, ההפתעה זה שאנשים מופתעים מזה שיש שינויים, כי אם אשתי הייתה חושבת שהיא התחתנה עם מורה, וזהו, ועכשיו יהיה מישהו אחר צהריים, ייקח את הילדים כל יום, וזה, ובחופשים הוא יהיה איתם, לא צריך קייטנות, אז אם היא פגשה אותי בדייט ואמרה, הוא יישאר ככה, תמיד. נכון, אבל זה לא הפתעה, זה שינוי הדרגתי שהתרחש, אתה לא קמת בוקר אחד עם הערה שמימית ואמרת, בת קול ירדה על בחלומי, והבנתי שמה שאני צריך זה פודקאסט, אלא עברת איזשהו שיפט הדרגתי, שהוא טבעי. השיפטים יכולים להיות בעולם הדתי שלנו, בעולם הרגשי שלנו, בעולם המקצועי שלנו, בצורת הלבוש וכו' וכו'. ובדרך כלל הם הדרגתיים. מגיעה המלחמה, ונותנת לנו כפה לחוזה. ואז אנחנו בתנאים מאוד מורכבים להתמודד עם ההשלכות של החוזה. עם ההשלכות של שינוי וסדיקת או ניפוץ החוזה. עכשיו, העניין הוא שרובנו, אתה רמזת לזה לפני רגע, באופן טבעי ולא מודע תמיד, נאחזים בקרנות המזבח של החוזים הקודמים שלנו. זה נורא טבעי, כי הבטחת לי, במרכאות או לא במרכאות. כן, אפילו לפעמים זה באמת הבטחה. לפעמים זה ממש נאמר ביניהם, דובר ביניהם, שזה החלום שלו, שזה מה שהוא מתכנן לעתיד, זה מה שהיא רוצה. רגע, איפה אתה? מי אתה? ומגיעה המלחמה ועושה את זה על סטרואידים, בסדר? בפול ווליום ופול, לא יודעת, מהירות, פול ספיד, ועכשיו אני צריכה להתמודד עם זה, והנטייה הטבעית, הפחד הטבעי, גורם לנו להתכנס חזרה למקום שמוכר לנו. המקום שמוכר לנו זה מה שהיינו ב6 לאוקטובר. אגב, יכול להיות ש6 באוקטובר גם לא היה מושלם מן הסתם עבורנו, אבל עדיין זה המוכר לי. שם אני יודעת מה החוקים, שם אני יודעת איך לפעול. גם מקום שהוא לא מושלם עבורי, אבל הוא מוכר, אני מוצאת בו נחמה. ופתאום הכל לא מוכר לי. אגב, תחשוב בהקשר הזה מה קרה למשפחות המפונים. איזה משבר עצום, שכמעט שום דבר לא מוכר. לא הכרית שלי, לא הבגדים, כי לא הספקתי לקחת בגדים. לא המקום שאני הולכת בו לשירותים, לא הקהילה שלי, כלום, לא מקום העבודה שלי. זה ממש עקורים, זה ממש לעקור מישהו מהמציאות שבה הוא חי. אז התנועה הטבעית היא להתכנס למוכר. עכשיו רותי שלנו, רבקה וחיים שלנו. רותי זאת אשתי. אז נעים להכיר. רבקה וחיים שלנו מבינים שהם חיים במציאות אחרת, אבל הרבה מאוד פעמים לא מקבלים את זה. והם נאבקים בצורה כזאת, אחרת, מודעת, לא מודעת, לחזור ל6 לאוקטובר. זה כבר חלק מהפתרונות בעצם? נכון. לא מהפתרונות, מהדרכי התמודדות, נכון. או מה את מציעה להם לעשות? קו מנחה, גדול, כתוכנית על, תהיו מספיק אמיצים, וזה דורש אומץ, ולהיות מפוקחים, זאת אומרת, להסתכל על המציאות בעיניים מפוקחות, ולהגיד, אלו אנחנו היום. זו המציאות. אלו יאיר ונעמה, אלו רבקה וחיים, אלו whatever. נגיד אבל... ועם זה מנצחים, רגע. נגיד שהוא חזר להיות רווק נשוי, איך קראת לזה? הוא חזר, הוא אומר, וואלה, דיברתי עם הרווקים אצלי בפלוגה, דיברתי עם אלה הנשואים שהם רווקים נשואים. זה אידיאל, אני לא מבין איך כל השנים האלה סורסתי. אני רוצה להיות גבר, נמאס לי זה שמנהלים אותי. במילים פשוטות, אני הולך. מה זה הולך? לא. הולך. אחת התופעות שקרו המון, ואם אתה נכנס לקבוצות פייסבוק... לא, לא רוצה ללכת, הוא רוצה להיות רווק נשוי. אז יכול להיות שהיא תגיד לו ללכת. אוקיי. אבל הקטע הזה של אני הולך, אם תיכנס לקהילות פייסבוק של נשות מילואים, יש כמה כאלה, אתה תראה פחות או יותר כל כמה ימים, את המשפט, בוורסיות שונות, אבל לא מאוד רחוקות אחת מהשנייה, הגיע התור שלנו. הוא החליט שהוא לא חוזר יותר. המשפט הזה, מילה פה, מילה שם, אני ראיתי אותו כבר עשרות פעמים בקבוצות כאלה. העניין הזה שהמציאות חיים הזאת, שעד עכשיו למדתי לתרבט את עצמי לתוכה, לחיות בתוכה, לאהוב אותה, אני לא בטוח אם היא מתאימה יותר.
אז הזוג הזה, עבר כל אחד מהצד השני של המתרס, עבר דברים לא פשוטים, חי ביקומים מקבילים ושונים. הרי נכון שגם כשאתה יוצא לעבודה ואני יוצאת לעבודה, אנחנו לא חיים באותם חיים, אבל בגדול אנחנו חיים באותו יקום במרכאות של חיים. היקום הצבאי והיקום האזרחי, המשפחתי, הם לא אותו יקום. אנחנו חודשים חיים ביקומים שונים, שפועלים עם חוקיות שונה. ועכשיו אנחנו נפגשים מחדש. הרבה פעמים, עצם יש אנחנו זמינים, זה כבר פה הטלפון בברוס, הטלפון, אתה בחמ"ל, בלי טלפון. ואפילו הדאגה, בוא נלך על הפשוט, הדאגה הקיומית. מה מספר האנשים שהכינו כבר את ההספדים שלהם? מה מספר האנשים שהם מפחדות רק מהדפיקה? אתה יכול לדמיין את המציאות הזאת שבה אישה 24/7, במודע, לא מודע, בתת מודע, בחלומות שלה, מפחדת מדפיקה על הדלת? עכשיו נכון שכולנו, יש לנו באופן כללי פחד על היקירים שלנו, אבל הפחד הזה הוא תיאורטי, כי אם היינו חיים ומרגישים אותו כל הזמן, לא היינו מסוגלים לתפקד. יש פה נשים, לא רק כמובן נשים, גם סבא וסבתא והורים, יש פה מעגל שלם סביב אותו חייל שמפחד. פחד מוות זה, אולי בשביל זה נולד הביטוי פחד מוות. פחד מוות מהדפיקה על הדלת. ואז אתה בא, ומצד אחד אני כל כך דאגתי, ואני כל כך מתגעגעת, ואני כל כך אוהבת. ומצד שני, הנוכחות שלך מבלגנת את כל מה שעשינו. את כל מה שעשיתי, את כל מה שנלחמתי. אז בוא נדבר אז על מה עושים. דיברנו ארוכות על מה קורה פה. לא, במה עושים יש את הזווית המקרו ומיקרו. מה עושים יש כאילו סמוטריץ' בוא תבין שצריך טעם, אבל לפי דעתי בוא נתמקד במיקרו. מסכימה. קודם כל, אני הייתי מחליפה את המילים פתרונות למה שאתה הגדרת דרכי התמודדות. אני חושבת שזה הגון יותר וישר יותר להגיד את זה, כי המילה פתרונות מרמזת על טיפים, על כל מיני שטיקים כאלה שנעשה, ואז פוף. לא, גם אין פתרונות. אנחנו יודעים מה זה המציאות הזוגית ומה זה המציאות הרגשית, ובני האדם הם טיפוסים מורכבים. ולכן בוא נדבר רגע על קווים מנחים להתמודדות. הקו המנחה הענק, בוא נשים מרקר עליו, התחלתי להגיד אותו קודם, אנחנו לא אותם אנשים, המציאות היא לא אותה מציאות. במקום לנסות להמשיך להדוף אותה, ולחזור, לשאוף ולהגות ב6 לאוקטובר, איזה חיים היו לנו אז, ומי יודע, בוא גם, המציאות לא הייתה מושלמת גם אז, אבל במקום כל הזמן לתהות, למה אין לי את הבעל שהיה לי, או את האישה שהייתה לי, בוא נדבר על זה, שזה מי שאנחנו היום. לטוב ולמוטב. יש פה גם הרבה טוב. בוא נדבר על זה, ובוא נבנה משהו על בסיס ההכרה הזאת. ההכרה הזאת, כמו שאמרתי, דורשת אומץ. היא דורשת אומץ כי היא דורשת להיפרד במודע מהחוזה שהיה לנו. זה להגיד, אני מוכנה לבנות חוזה חדש. אז זה קו מנחה מאוד מאוד גדול. עכשיו, מה זה, יופי, אמרתי חוזה חדש, אחלה, מה את מציעה? קודם כל, המשמעות של חוזה חדש היא לשים על השולחן, או לפני לשים על השולחן, היא לזהות ולמפות מהם הנושאים והטריגרים שעברו שינוי ואנחנו רוצים להגדיר אותם מחדש. מה הם? חלוקת התפקידים בינינו? הנושא הכלכלי? אמא שלך? מה הנושא שאנחנו רוצים לשים מחדש על השולחן? סביב אותו נושא, לכל אחד מאיתנו יש עבודה נפרדת קודם כל. דיברת על נפרדות בקשר, על אינדיבידואליות. לפני שאנחנו זוג, אנחנו צמד אינדיבידואלים שחיים ביחד. אתה כאינדיבידואל, מה אתה רוצה? סביב אותה סוגיה. במה אתה מאמין? היום, לא ב6 לאוקטובר, היום. איך אתה מתייחס לחינוך ילדים היום? איך אתה מתייחס לתפקיד שלנו בעולם היום? כי גם זה עבר שיפט. הרבה אנשים שעבדו בכל מיני מקצועות שהם טובים וחשובים במציאות הכלכלית הלאומית, אבל הם לא בהכרח בעלי משמעות. הרבה גברים עשו שיפט מקצועי. הם לא רוצים לחזור לתפקידים האלה. הם רוצים לעבוד במשהו שבעיניהם הוא משמעותי. אוקיי, אז בוא נשים על השולחן את הסוגיות שעברו שינוי ואנחנו רוצים לבחון אותם מחדש. טיפ חשוב, ממש לא להניח את כל הסוגיות בו זמנית. זה עלול מאוד לבלבל ולקחת לזירות לא מוצלחות, שמערערות עוד יותר את היסוד. תמפו ותתעדפו את הסוגיות לפי סדר חשיבות או דחיפות, ובוא נתחיל לבחון איפה כל אחד מאיתנו. אחרי שבחנו, בוא נתחיל לדבר על זה.
בוא נתחיל לדבר על זה בעומק. לדבר על זה לא אומר, תקשיבי, זה מי שאני היום. take it or leave it. זה לא לדבר על זה. זה מייצר באופן טבעי, האמירה מהסוג הזה מייצרת באופן טבעי את ה-freeze flight fight. עדיפה, בריחה, תקיפה, קיפאון, שם לא נולדים דברים טובים. בוא נדבר על זה. מה אתה רוצה היום? איך זה מתחבר עם מה שאני רוצה היום? ומשמעותי ביותר, לסגור את הדברים האלה בדיל, מה שאני קורא דיל. מה זה דיל? זה חוזה. נכון. אל תישארו ברמת, אז אני אחשוב על זה. אז אני מבטיח לי, להשתדל. עכשיו, זה לא שאתה לא אמיתי, אתה לא משקר לי, אלא האמירות האלה מייצרות משהו מאוד אמורפי, שלא עומד במבחן המציאות. החלטנו משהו, הבנו אחרי שיח שלפעמים לוקח חצי שעה, לפעמים הוא ייקח שבועות, עד שנברר איפה אנחנו. החלטנו, תהיה ברור מה אתה רוצה, תהיה ספציפי. בוא נדייק את הרצונות שלנו, בוא נדייק את הציפיות שלנו, כי בלי קשר למלחמה, הרבה מאוד קונפליקטים זוגיים נופלים על ציפיות לא מתואמות. המון חוזים נופלים על סעיפים לא ספציפיים. כן, הסכמנו, נכון, הסכמנו בגדול שאני חלק מהבית. אבל לא, הסכמנו בגדול שאת תפתחי עסק ואת תחפשי את עצמך, אבל את כבר שנתיים מחפשת. הדברים נופלים על ספציפיות בין השאר. מבחן הספציפיות הוא מבחן מאוד מאוד חשוב. אגב, ביבי נופל בו המון ובכוונה. העמימות הזאת. זה פוליטיקאים. היעדים, אנחנו גם נחזיר חטופים, אנחנו גם נכריע הכרעה סופית, ניצחון מוחלט. וגם נאמניסטים וגם... וגם, זה נשמע מהמם, הוא אלוף הנאומים, אבל איפה... זה לא משכנע את מי שמבין. אבל איפה הטרנספר? שאין פה... זה לא עומד... תן לי משהו שיהיה אמין במובן הזה שהוא ישקף שיש כאן מציאות מורכבת, אבל שסביבה כזוג, וגם כאומה, זה יותר רחוק מאיתנו, אבל כאומה נחליט מה הדיל שלנו, מה החוזה החדש שעל פיו אנחנו חיים. חוזים זה מושג שכל יום פוגש אותנו. זה שהבת שלי חוזרת מהאולפנה פעמיים בשבוע, עכשיו אני אסגיר את עצמי, פותחת את המקרר ואומרת, שוב אין מה לאכול בבית הזה? מה היא בעצם אומרת לי? אמא, בחוזה, כאילו אומרת לי, אמא, בחוזה שלי כתוב, אמא טובה דואגת שתהיה ארוחת צהריים חמה. האם החוזה הזה תואם לי? כמובן. שאני אוהבת. כמובן. ועדיף שזה יהיה על השיש ולא במקרר. זה לא חם. זה לא טרי. זה לא טרי, זה אוכל משבת. מה אתה מביא לי אוכל משבת? עכשיו, זה... תנו לי רק אוכל משבת, זה טרי, זה מעולה. היא לא בדקה איתי את החוזה הזה אף פעם. היא לא בדקה אם זה מתאים לי. האם אני יכולה? האם הוא ריאלי? אנחנו לא בודקים חוזים, אנחנו פשוט בונים אותם, וזורקים אותם על הצד השני. הרי למה קוראים לזה חוזה? בוא נקרא לזה מחסן הציפיות של דודלי. למה אתה קורא לזה חוזה? כי חוזה, במובן המשפטי שלו, המקורי, זה מסמך ששנינו קוראים אותו בעיון, אמורים להבין מה כתוב שם, אנחנו בדרך כלל לא מבינים, אבל אמורים להבין מה כתוב שם, ולחתום בראשי תיבות ותאריך. פה אין את כל זה. אתה מחתים אותי על חוזה שאני לא מודעת לסעיפים שלו, אני לא בהכרח הסכמתי, אני בכלל לא יודעת מה כתוב שם, ועדיין אתה מתייחס למציאות חיים שלנו כאילו חתמתי לך. זה הסיבה שקוראים לזה חוזה. אנשים מצפים מהצד השני לעמוד בחוזה שהצד השני לא פגש, לא הסכים, לא מכיר. ובמקום להמשיך להיות ילדים, ולהגיד, לעצום עיניים, ולהגיד, יהיה בסדר, או הפוך, בוא נשבור את הכלים, בוא נהיה מספיק אמיצים, להסתכל על החוזה ולפנות אותו מחדש. זה האמירה הכללית. מעבר לזה הייתי רוצה גם לתת כמה קווים מנחים נוספים. אחד, חמלה. אנחנו במציאות פצועה. גם אם אתה רואה את זה על אנשים וגם אם לא, אתה מסתובב בתוך הרחוב שאנחנו צועדים בו, גם הרחוב הביתי, המשפחתי האישי, אבל גם הרחוב האמיתי, זה אנחנו לא רואים כי כולנו בתחפושת. כמות האנשים הפצועים מסביבנו היא עצומה. אנחנו בבית חיים לא מעט פעמים עם אנשים פצועים. גם אנחנו פצועים. אני יודעת על עצמי, אני פצועה. חמלה. קודם כל חמלה על עצמי. כי הרי גם אני לא עומדת בחוזה של עצמי. גם אני הפרתי לעצמי כל מיני חוזים. למה לא הייתי מספיק סבלנית לילדים? למה לא הבאתי עוד לקוחות? למה... גם אני קשוחה עם עצמי. חמלה על עצמי. וחמלה על הצד השני.
זה לא משנה אם בצד השני כתוב חיים או כתוב רבקה, חמלה על הצד השני, כולנו פצועים. אף אחד פה לא דמות הנבל בסרט של דיסני, יש פה אנשים פצועים שמחפשים את הדרך שלהם מחדש. ולמצוא דרך זה דבר שלוקח זמן. בוודאי, בתוך מציאות שהיא גם ככה כאוטית. זה לא שסיימנו את כל הבלגן, עכשיו בוא נשב בנחת עם הקפה ונחפש את הדרך שלנו מחדש. איך מחפשים דרך כשהצו הבא כבר בדרך? אז חמלה. 2, סבלנות. יהיה בסדר. בסוף יהיה בסדר. בעזרת השם יהיה בסדר. אבל אנחנו צריכים את הזמן, גם ברמה הלאומית, גם ברמה המשפחתית והזוגית. 3, תעשו חיים. הקטע הזה של לשבת, ובוא נדבר על הזוגיות שלנו, ובוא נבין מה עבר עלינו, ובוא נסגור דילים. זה חשוב וזה נכון וזה מקצועי. אבל אם זה קורה בזירה שזה כל מה שיש בה, כבדות וסימני שאלה וספקות, לא היה. לבלות ולעשות כיף ולצחוק. אפילו דברים שהם חסרים, בכוונה דברים שהם חסרים משמעות. תלכו לסטנדאפ. כן. תעשו דברים שטותיים אפילו, תחזירו לתוך המערכת היבטים שאו היו בעבר ונעלמו לנו בשנה וחצי האחרונות, או שאולי גם לפני השחיקה עשתה את שלה, והמשכנתה והילדים והאספת הורים וכו' וכו'. 3 או 4, אני לא יודעת באיזה ספירה אני כבר, אנשי מקצוע. אם צריך, תהליך כתיבת חוזה לא תמיד פשוטה. כתיבה כמובן מטאפורית, או לא מטאפורית, לפעמים היא גם לא מטאפורית, לפעמים אנחנו קשה לנו מדי לבד. יש אנשי מקצוע נהדרים במדינה הזאת, הם נמצאים בהרבה מקומות. הם עמוסים אבל בטירוף. נכון, אבל הם קיימים. הם קיימים. וכשאנחנו יודעים קצת מה קורה לנו, עם זה אנחנו יכולים לבוא, זה גם מקצר תהליכים לפעמים. אני אישית בעד תהליכים ממוקדי מטרה. מה, כלומר שלטיפול יהיה סוף. נכון. הרי אפשר לנצח. לשבת ולדבר מה עבר עלינו השבוע, ואיך אנחנו מרגישים, ואני לחלילה לא מזלזלת בזה, אני פשוט לא מאמינה שזה, בוודאי במציאות כל כך מהירה, וכל כך כאוטית, אני חושבת שצריך לייצר כמה דברים ברורים. זה ברמת המיקרו. ברמת המקרו, מישהו פה צריך להתעורר על עצמו דחוף. יש כמה מישהויים בתוך הגרסה הזאת. היי, שלום, מקווה שנהניתם מהרעיון עד כה. אנחנו עכשיו עוברים לקטע מיוחד למנויים שנקרא על המשמעות פלוס. בעצם יש אנשים שתומכים בנו ומאפשרים את הפעלת הפודקאסט ונהנים מהקטע הנוסף שבו אני שואל עוד שאלות את האורח שלנו. אני ממש מבקש מכם וממליץ לכם להיכנס ולהצטרף לעל המשמעות פלוס. כך תוכלו גם לחשף לתוכן הרבה לפני כולם, ממש ביום הרעיון תקבלו אותו לנגן שלכם, ספוטיפיי או איזה נגן אחר שאתם מקשיבים בו לפודקאסטים, וגם תוכלו לחשף לקטע הפרימיום ולשאול שאלות. יש בעצם אפשרות לשאול שאלות את האורח, ורק מי שמנוי יכול לשאול שאלות שאני אשאל או בשמו או בעילום שם, הבחירה שלכם. אז תלחצו עכשיו על המשמעות פלוס כאן למטה ותזכו לתוכן הנוסף לפני כולם. ומה יקרה? אנחנו החלטנו שהנה מי אמר שבוע שעבר עד בעוד שנה